לזוז! אני פורץ! זה שוד! אוי לא! שכחתי את המפתח שלי באוטו! אני כבר חוזר! היי טלי, מה העניינים? אני לא מאמין! פורץ! זה שוד! בואי הנה! אני אתפוס אותך! אימאלה! אחיך הגדול כבר לקרוא לי את הצורה והוא בא להציל אותך! את התקשרי עם משטרה. אח גדול של מישהו, תעזוב אותי! אוי אוי אוי! בואי נה, חוצפן! גדול! זהו, טלי, הכנעתי אותו! הצלתי אותך, טלי, אחותי האהובה! תודה שהצלת אותי מאחי אדון פורץ.